שלום לכולם, כאן ליר, והיום אני אראה לכם שתי משחקים של סקייוואו. כן, ושלוש, שתיים, אחת, ביי וואי. וכן, אני אשים משהו ברקע שקצת יהיה יותר נעים לשחק, אז חכו, כן, כמה שניות, יאללה בוא נשים את זה. לא, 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 בוא נגיד את זה, זה יפה. אוקיי, יותר. כן, בוא ניקח חרב את כל הדברים פה. דווקא דברים טובים. יאללה בוא נעשה את זה. יאללה, נו. עכבר מעצבן אותי. כן, יאללה. אוקיי, בואו נעשה את זה. נצח. אוי נו. הוא ברח לי כבר עד שהוא הגיע. אוי נו. עכשיו גם אני. הגיע תורי. איך זה היה קרוב כל כך, אבל לא היה. לא אוקיי, נכנסנו. זה המשחק השני. נעשה עוד משחק אחרון שהסרטון לא יימאס לכם. ושלוש, 5, 4, 3, 2, 1. בואנה פנקה, IP יהיה בדסקריפשן. גם בסרטון הקודם, רק שתבינו, היה סתם אמרתי והתחרטתי כי ידעתי שלא יהיה לי סאבים אם אני לא אתן את ה-IP. אמנם זה שרת לא כזה מלך, אבל בסדר. אחרי הכל, לא הכל בעולם מלך. אני די קרוב לאמצע. פעם הייתי כל הזמן באי אחר. כל הזמן הייתי באי אחר. בן אדם הולך, אני אפיל אותו. נפל מעצמו. וואטה. ספר מה הוא רציני? אני אפיל אותו אני. איזה מעצבן. לא, באמת. אתה מעצבן אותי. הנה הוא עכשיו מרגיש בטיחותי שהוא ירוג. הנה הרגתי אותו. ככה עושים את זה. מה? הוא לא מת. עכשיו הוא אמור למות. הוא מת? לא. הוא מת רק שאני אבין. הוא לא מת עדיין. רגע. לך מפה. לא שיט. לך מפה. אז שאני אפיל. למה זה לא מפיל אותו?
למה? זה לא מפיל אותו. יס! הצלחתי. וואו. טוב. כן. עוד משחק אחרון. כן, משחק אחרון, חברים. משחק אחרון. בעולם אחרון. 3, 2, 1, זה. ובעולם הלא כיפי והגרוע הזה. אולי תלכו מפה, אולי אותו נהרוג. אתם יודעים מה? בא לי להרוג אותו. איי. לא התכוונתי להרוג אותך. אם זה מה שאתה חושב, לא התכוונתי. אתה לא חושב קשה טוב. יס! הצלחנו. הצלחנו להרוג את ג'קה. יאללה, בוא נעשה את זה. יש לי לאגים. וואו. אוקיי. הוא הרג אותי. אז כן, זה היה הסרטון שלנו. מקווה שנהנתם ויאללה. ביי. כן, ביי.